וואי, היה לי מה זה קשה לצלם את הסרטון הזה, לרקוד במרחב הציבורי במינכן. מרגיש מה זה אתגר בשבילי. צילמתי את עצמי רוקדת בפריז וגם בברצלונה, והתחושה הייתה מאוד ליברלית, כאילו אנשים לא התייחסו באופן מיוחד למחוות של ביטוי ואומנות במרחב הציבורי. הרגשתי שיש לגיטימציה לרקוד, ובמינכן האנשים הרגשתי שידרו כזאת מין סגירות, וגם פחדתי להשמיע מוזיקה בעברית, כאילו תכף יבואו ויסגרו לי את הבסטה ויגידו לי, גברת, תכבדי את המרחב הציבורי שלנו, תהי בשקט. בקיצור, זה היה וואחד אתגר.